הלאה, הלאה, נג'מה. איזה אמא אחת, יושבת במטבח, עושה כלים, פתאום היא שומעת את הבן שלה משחק בחדר עם רכבת ואומר, יאללה, יאללה, יא מנייק, לכל הנוסעים שמעגלים את הרכבת, אין לנו זמן לשטויות שלכם, תעלו מהר על הרכבת, יא חתיכת זבלים, יא אפסים, תעלו מהר לרכבת, לפני שאני לא יודע מה אני עושה לכם, תעלו מהר לרכבת, יא כלבים. האמא נבהלת, באה מהר מאוד לחדר, תופסת אותו, נותנת לו שני פליקים בתחת, אומרת לו, עכשיו, שעתיים בחדר, אתה לא יוצא, אוי, בואו לכם תצא, אין טלוויזיה, אין משחקים. האום בועז, אחרי שעתיים, מוציאה אותו, אומרת לו, הולך לשחק. הוא הולך לשחק, פתאום היא שומעת, את הילד אומר, לכל הנושאים הנכבדים, הרכבת תכף תצא לכיוון צפון, עמכם הסליחה על העיכוב של שעתיים, אם יש לכם טענות ומענות, תפנו לשרמוטה מהמטבח, היא אשמה. שיהיה רק בשמחות, יאללה, ביי.